כשאתה מוזיקאי ואתה מופיע, ואתה מתכנן את הסדר של השירים, אז אתה גם חושב על הסולמות המוזיקליים. אז למשל פרפרי תעתוע, זה שיר בדו. ערב בית כסלו הוא גם בדו, אבל הוא ממשיך לטיול, הולך לדודי אס, הולך לכל מיני מקומות. בערב בית כסלו טרפתי את נפשי, יצאתי את ביתי אשר אל מול הים, נכנסתי אבן אל הכיס, קשרתי חבלים, נכנסתי אל הים, נלחמתי בגלים. נפשי ביקשה רחם בתוך מערבולות, אבל אני חולם, אני בתוך חלום, ובחלום אגם שקט בין העצים, ובחלום אגם ודגי זהב שתים. יום הסוני ויום ססוני, ויום אסוני. עיוור בלב ים מאותו יציר, נפשי ביקשה אחר, אבל אני חולם. דרה נפשי לבור שבי, ושם תפסה את מקומה ביער אומללים. טובי נפשם בחפר הופכים כאן לעצים, חיות רעות שוכנות בענפים. ויום ססוני, הוא יום אסוני.